רן, ערב טוב. אמרת לפני המשחק שתקווה לשבת פה ונוכל לדבר על דברים שרואים ותהליכים ורואים, אבל ציון יותר טוב למה שקורה בחלק ההתקפי השני של המגרש, כולל להגנה באזור ההוא, מאשר להגנה באזור שלנו. אני חושב שבגדול השתפרנו בכל פרמטרים של המשחק. חשוב לי מאוד מאוד כשאני מדבר לפני משחקים, שאתם תראו, אתם זה אומר הציבור והאנשים שתומכים בנבחרת הזאת, גם אלה שלא בעצם, שיראו שיש קשר בין הדברים שאנחנו, בין המטרות שאנחנו שמים לבין מה שקורה על המגרש. אני חושב שהיה קשר כזה. אני לא יכול להתעלם מזה שהפסדנו בסוף, אנחנו לא רוצים להפסיד, אנחנו נרצה בסוף לחבר גם את הדרך הזו וגם את היכולת הזו לתוצאות, אבל לא יודע, יש לי איזושהי הרגשה פנימית שזה בדרך לשם. אהלן. ערב טוב. אני חיובי. התחלנו את הקמפיין, 2 הפסדים, אוקיי, אבל בסופו של דבר, כשאתה מביט על המשחק נגד בלגיה, במיוחד במחצית הראשונה. הערב נגד איטליה, ראינו את האיטלקים בזבזים זמן להדגל הקרן לקראת הסיום. אלה סימנים מעודדים. מסכים איתי? כן. זה הזווית שלי. למה זה מעודד אותך? אני יכול להגיד לך דבר אחד. אתה באמת לקחת איזו תמונה ועשית לה איזשהו כאילו זומין. לראות אותנו לוחצים מרבית דקות המשחק. לראות אותנו יוזמים, מניעים כדור. לפעמים יש איזה תשלום, כמו שאמרתי. אנחנו עושים את זה קצת באזורים טיפה יותר מסוכנים, ולפעמים קצת הגיבוי הוא טיפה פחות טוב. השחקנים שרוצים לשחק כדורגל כל הזמן, שמבינים את המשחק, שמתקשרים ביניהם, היום הייתה אנרגיה טובה מאוד על המגרש, ואני מאוד מאוד מרוצה מהשחקנים שלי, שלא יישמע פה, שאני מעודד הפסדים, אני מאוד רוצה לנצח, אנחנו נחבר את היכולת הזאת בסוף לתוצאות, לי אין ספק bזה. La domanda è 2 sconfitte in 2 partite, abbiamo visto gli italiani perdono tempo negli ultimi minuti, cosa pensi su questa situazione? Ha detto che abbiamo fatto pressione su tutto il campo, ci siamo presenti per giocare e per vincere la partita, abbiamo una strada da fare ma facciamo passo dopo un passo. רן, ערב טוב. אהלן גיא. גם אחרי המשחק כמו בלגיה היו מחמאות בעיקר על המחצית הראשונה, גם היום יוצאת הנבחרת עם מחמאות. אני רוצה לקרוא בפניך מה אמר ספלטי לפני שנכנסת במסיבת העיתונאים. נבחרת ישראל הראתה יכולת טובה והיא מתחילה דרך חדשה, מבחינת טקטית וטכניקה ישראל הראתה יכולת טובה מאוד ומוערכת. אז קודם כל הנה אנחנו שוב עם המחמאות. גאון. מי? ספלטי. כן, שהוא זיהה את זה. מבין את המשחק וזיהה את כל התהליכים. וזה חלק מהדרך שאתה מדבר עליה? זה הצעד הראשון, מתי אתה שם מתי הדרך הזאת תהפוך גם לתוצאות מבחינתך? ב-2028 שזה עוד הרבה שנים או כבר הרבה לפני? אנחנו רוצים לפני. אני אזכיר לך, אנחנו משחקים בליגת האומות מול איטליה, בלגיה וצרפת. יהיה קשה מאוד מאוד למדוד את המשחקים האלה דרך תוצאות. אני לא רוצה, אתה יודע, אני גם לא רוצה לשקר אף אחד. יהיה קשה. אני כרגע, מכיוון שאני יודע שיהיה קשה להשיג תוצאות נגד הנבחרות האלה, אנחנו נרצה מאוד. חשוב לי מאוד מאוד לזכות בניצחונות קטנים וברווחים קטנים מהנבחרת שלי. אני מרגיש שהרווחתי את זה, אני מרגיש שאנחנו מתקדמים בקו טוב, אני מרגיש שיש אנרגיה טובה מאוד בנבחרת. שחקנים שמשתפים פעולה, יש קשר אדוק בין הדרך שלנו לבין מה שאנחנו רואים עד עכשיו. אני באמת מאמין שהרבה לפני 2028, אני מאמין שאמרת את זה קצת בציניות, נתחיל לראות תוצאות טובות מאוד מהנבחרת. עוד שאלה אם אפשר, לגבי השינוי שעשית בהרכב, זה נובע בגלל שהמשחקים האלה הם חסרי סיכוי, אתה עושה, זה ניסיונות, כי כשדיברתי על זה או שכתבנו על זה, אז תמיד שאלו אותי, רגע, זה משחק אימון, זה משחקי אימון, זה משחקים שלא מתייחסים אליהם ברצינות, מה זה כל הניסיונות האלה במרכאות? אתה יכול להסביר את זה, איך זה, למה אתה עושה את זה ואיך אתה עושה את זה? ברגע שיש הנחת יסוד מוטעת, אפשר לבנות עליה ערים. הנחת יסוד שלך היא מוטעת לחלוטין, זה לא ניסיונות. שחקנים טובים משחקים, יש בנבחרת ישראל סגל רחב, אני עוד לא מכיר אותה מספיק לעומק ומספיק מקרוב בשביל לדעת מי ה-11 האידיאלים שלי. אני מנסה לתת לכמה שיותר שחקנים, אבל מי ששיחק היום בהרכב זה לא היה ניסיונות. אני לא חושב שצריך לעשות להם
לא צריך לשאול את השאלה הזאת על השחקנים. אני שיחקו שחקנים יוצאים מן הכלל, ולגבי המשחק, זה מסגרת רשמית. אנחנו רוצים תוצאות, ובשום שלב של המשחק הזה, לא היה משחק שלא התחברנו לתוצאה שבו, באנו בשביל לנצח את המשחק. אתה לא רוצה עוד איזה שאלה אולי, אחת חיובית? Dopo la partita contro il Belgio e l'Italia siamo rimasti solo con i complimenti. Anche Spalletti ha detto belle cose, ma quando questi complimenti diventano risultati positivi in 4 anni? Ha risposto che vogliamo, ma è molto difficile con questo girone. A livello di risultati nelle partite, ma per noi è molto importante vedere questo cambio di mentalità anche in altri aspetti. אני קצת, אפשר? אוקיי, סליחה. C'è una seconda domanda. Perché fai queste prove su queste partite? Le vedi come amichevoli? Ha detto che no, che non vede come amichevoli e non sono le prove. È la via che fa adesso la nazionale. Per lui è una partita ufficiale e lui vuole vincere e vedere i risultati anche su queste partite. אפשר? יופי. אני משערת שאם מנור סולומון וענן חלילי היו משחקים באופן קבוע, אז יכול להיות שגם היית מקבל מהם יותר, כיוון שניהם לא ממש משחקים, ומנור סולומון רק חזר עכשיו לכושר, והוא נראה מעולה. לעומת זאת, אוסקר גלוך, שחקן מבחינת, הוא הליגיונר הטוב ביותר שיש לנו כרגע בחוץ, משחק בליגת האלופות, צריך להזכיר, ובכל זאת בחרת לשים אותו על הספסל במחצית הראשונה. זו שאלה אחת, מדוע? והשאלה השנייה, כשאתה מסתכל קדימה, אתה צודק לחלוטין שצרפת, בלגיה ואיטליה, קשה מאוד להוציא מהנבחרות, ובטופ 10 של הכדורגל העולמי להוציא מהם נקודות, ומבחינת ההסתכלות שלך לראייה של לטווח קצר, לא נדבר על יורו 2028, מה אתה בכל זאת יכול לקחת מזה, כיוון שזה באמת להיכנס לתפקיד מול הנבחרות הכי טובות בעולם? זה אומר שאם המבחן קשה, אז האתגר הוא יותר גדול. זה מה שיש. אני לא בחרתי את זה, זה מה שיש, זה לא בידיי. אני מנסה לעשות את הכי טוב במסגרת מה שאפשר, זה אחד. אנחנו מנסים לעשות את הכי טוב. אני רק אענה לך שאלה אחת כללית, שרון, כי אין לי משהו שאני יכול להיכנס איתך אותו לעומק. יש לי את החומרים האלה בתוכי, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן להסביר. אז אני אגיד לך במשפט אחד, יש פה סגל יוצא מן הכלל. אני בוחר לכל משחק את השחקנים הטובים ביותר והמתאימים ביותר לשחק ביניהם. כששחקנים משחקים, שחקנים אחרים צריכים לשבת על הספסל, ואתם רואים שבטח ובטח בנבחרת ישראל צריך רוטציה בשלושת הימים האלה, כי במאמץ אדיר בין שני המשחקים האלה. מה שלנו לפעמים קשה מאוד לאיטליה ולבלגיה טיפה יותר קל, הם יכולים לשייט על קרוס קונטרול, ואנחנו לפעמים צריכים באמת להשקיע הרבה מאוד מאמץ כדי להדביק את הרמה. מזה נובעים כל השיקולים המקצועיים שלי. שאלה לגבי אוסקר. סליחה. La domanda era se Solomon e Khalali giocavano più nelle squadre, probabilmente tutta un'altra partita per Israele, e Gloch gioca di più nella sua squadra. Qual è la tua opinione su questa situazione? Ha detto che risponde da una risposta in generale che per noi come nazionale dobbiamo fare più cambi, fa più fatica perché dobbiamo giocare 2 partite in 3 giorni, ma dobbiamo dare di più anche su queste partite. שאלה לגבי אוסקר, הוא משחק בקבוצה אולי הכי מובחנת בכדורגל האירופי בסגנון המשחק שלה, וכל השחקני רדבול האלה, יש תופעה שהם קצת מתקשים לפעמים בנבחרות, בגלל שהכדורגל שם כל כך כמעט מדעי, והוא שחקן צעיר. איך אתה רואה את המעבר שלו בין השיטה שלו בקבוצה למשימות שלו בנבחרת? שאלה שאנחנו מתמודדים איתה הרבה בנבחרת, אבל לא לגבי אוסקר, לגבי כל השחקנים שמגיעים ממקומות אחרים. יש קבוצות דומיננטיות, הרובם מגיעים ממכבי תל אביב ומכבי חיפה, ולפעמים פה צריך לשחק קצת אחרת. כל אחד עושה את האדפטציה שלו בשביל נבחרת ישראל, נקודה. La domanda era se Gloch, un giovane, come vedi
לא. יש לנו. זה לא Come ישראלי? gioca nella squadra davanti come gioca nel nazionale. Ha detto che è un problema che non è solo di lui, ma di tutti i giocatori che giocano in formazione nelle squadre e poi quando vengono alla nazionale hanno pochi giorni, devono fare altre cose per fare proprio la squadra. רן, אני אנסה להיות חיובי, אני חושב שגם הייתי מקודם, אבל ראינו נבחרת שלוחצת גבוה את איטליה. זה דברים שלא ראינו בעבר. במשחק מול הנבחרת שרק ניסחה את צרפת 3-1. במהלך המשחק, גם במשחק הזה היה ניתן לשמוע אותך, רצית את השער הזה, רצית שזה ייגמר עם שער. אמת. זה בשביל להרגיש שאנחנו עשינו משהו במשחק הזה? תסביר את העניין הזה. קודם כל לא צריך להסביר את זה, זה ברור. אתה רוצה... לא, ברור שאתה רוצה, אבל איך חשוב לך הגול הזה? כן, קודם כל אתה רוצה במשחק כזה שלא נרים ידיים עד הסוף. לא משנה מה התוצאה. את הסיכומים ומה יגידו עלינו, אסור תוך כדי משחק. התהליכים שאנחנו נרצה לעשות זה, שכל זמן שאנחנו על המגרש, אנחנו נטו על המגרש. כלומר, אין מחשבות של מה יהיה בעתיד, והאם מישהו ירד עלינו בעקבות תוצאה. 2, אני חושב שהגיע לנו, הגול הזה, וחשבתי שתוצאה כזאת, גם אם זה לכמה דקות, תכניס את האיטלקים מאוד מאוד ללחץ, ותגרום לאיזה שהם כמה דקות. אני תמיד אמרתי להם, גם אחרי הגול השני, שאנחנו צריכים גול אחד. לא צריך לחזור 3, צריך גול אחד. צעקתי להם את זה כל הזמן. להשאיר אותם כל הזמן חדים ומרוכזים. אני יכול להגיד לך שדיברנו פה על כמה שחקנים, והיה כמה שחקנים שעשו את זה בצורה נפלאה. גם מחמוד ג'אבר נכנס, יוצא מן הכלל, הבלמים שיחקו טוב. שחקני הקישור שלנו שיחקו טוב מאוד, הם עמדו בלחצים גדולים, דור פרץ וכל מי שנכנס, וגם לרוי רביבו היה משחק יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל טוב. חבר'ה, תודה רבה. תודה לכם. Abbiamo visto una nazionale che fa pressing